בגיל 6 הלכתי פעם ראשונה לשומרי משקל. אז עוד לא היה חוגים של ילדים. אז הלכתי למפגשים של מבוגרים בעצם. הייתי בכיתה א'. אני לא זוכרת את עצמי יותר מדי מבחוץ באותה תקופה, אבל התמונות מעידות שכאילו הייתי בסדר. לא היית שמנה? לא, שמנה לא. לא הייתי שמנה. אז למה הלכת לשומרי משקל? כי אימא לקחה אותי לשומרי משקל. כנראה שלאימא היה צורך לטפל בבעיה. הייתה בעיה. את רוצה שהילדים שלך יהיו הכי, אין מה לעשות. עכשיו, רוני הייתה הכי בהכל. באמת. הייתה מבריקה ומצחיקה ויפה. אבל היא הייתה גם שמנה. זה לא התאים לי שתהיה לי ילדה שמנה. מה אני עושה לא נכון? למה, איפה טעיתי? מה עשיתי? כאילו, לא מתאים לי שתהיה לי ילדה שמנה. המודל הראשוני והמשמעותי ביותר שכל ילדה ניצבת מולו מהיום שהיא מגיעה לעולם הוא אמא שלה. מה הן רואות שהן מסתכלות עלינו? מה הן לומדות דרכנו על עצמן ועל הגוף שלהן? מה החלק שלנו, האימהות, בהתפתחות של הפרעות אכילה אצל הבנות שלנו? איך חרדה מתגלגלת מאימהות לבנות, מדור לדור, והופכת להרסנית כל כך? כן. כן, אתם רואים? זו אני. כעסתי מאוד על אמא שלי, וטרקתי את הדלת בצורה שזה מה שקרה. וזה נשאר ככה. יש לי הרבה כעס בפנים. את יודעת, ברגע שזה בית ואת לא רוצה באמת שלאמא שלך יכאב, אבל את לא רוצה שגם לך יכאב, ולי היה כואב להשאיר את האוכל בפנים, אז פשוט כואב לי שהילדה שלי חולה במחלה איומה שאין לי את אפשרות להבריא במקומה. ניסיתי גם לאכול במקומה, זה לא עזר. נועה, בת 29, סטודנטית למשחק ושירה באוניברסיטה. כבר 16 שנה חולה באנורקסיה. מהיום שנולדה ניסתה רונית, אמא שלה, לשמור מקרוב על כל צעד שלה, בחרדה גדולה שרק תצא ילדה מושלמת. נועה, מהיום שהיא נולדה, כל דבר אני צריכה לדעת, ושטוב לה, ושהיא בסדר, ולתת לה, הצורך להיות ליד נועה 24 שעות. ולעיתים באמת נדמה 2 שאין אחת. בגן איתי, בית ספר יסודי, הכל היה בסדר, חטיבה, אמא מלמדת באותו בית ספר שנועה לומדת, בתיכון. שם פעם ראשונה אמא לא הייתה, הדבר הראשון שהייתה צריכה, בקושי הראשון שהייתה צריכה להתמודד איתו, אמא לא הייתה לעזור, ואז מתרסקים. בגיל 14, נועה מחליטה לעשות דיאטה ומדרדרת לאנורקסיה. אמרו לה, בכיתה, שמנה ונועה, פרפקציוניסטית, הכל מושלם, הכל 100, הכל טוב. שמנה? אז אני אראה לכם. אני אהיה רזה. אבל אם כבר רזה, הכי רזה. כמו, אמא, אם עושים הכי טוב, אם לא עושים. כל הקטע הזה של ההתעסקות במטבח, כל היום להאכיל את המשפחה. את מאכילה את המשפחה? כן. את מבשלת, את אוהבת לבשל. אני היחידה אני מבשלת פה, כי אמא שלי עובדת מאוד מאוד קשה. ואבא שלי נמצא גם רוב היום בעבודה. אז את רק מבשלת, אבל לא אוכלת. בטח אוכלת, מה? לא רואים? מהיום שנועה מחליטה להפסיק לאכול, רונית עוצרת את חייה. צמודה אליה בכל אשפוז, וכשהמצב מחריף ונועה מגיעה למשקל של 38 קילוגרם, מחזירה את נועה לגור בבית ומתעקשת להבריא אותה בכוחות עצמה. אני מצאתי קשר מאוד ישיר בשנתיים האחרונות, שכשנגיד רע לי עם אמא כביכול או עם הבית, המחלה שלי בשיאה. שכשאני רוצה למשל לא להרע לה, אבל לעזור לעצמי, אני פשוט אעשה את כל הדברים הכי חולים שיש, שמתבטאים באכילה,
או אי אכילה, או הקאה, או כל מיני דברים שקשורים לזה, וככה אני מחזירה להם. אני... במלחמה איתה? כן. זה מתיש, זה מלחמה לא יומיומית, זה מלחמה רגעית. רגע, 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 רגע. לדאוג שהכל בסדר, שהיא אכלה, שהיא בסדר, שהדופק בסדר, שהמצב רוח שלה בסדר, שהיא שמחה, שהיא מאושרת, שהיא מתפקדת, שהיא... זה כאילו לקיחת אחריות, את כאילו עדיין סוחבת אותה ברחם. אתם יודעים מה הייתי עושה כשהייתי משתחררת מהאשפוזים? הייתי עושה את זה, ככה, מסתכלת על הרגליים שלי. כל הפרעת אכילה יש לה את הסיפור שלה, שתמיד קשור ביחסים בין אישיים. תמיד. שיש עליו רמות חרדה מאוד מאוד גבוהות. אין ספק שהילדה לא במקרה בוחרת את הסימפטום הזה, כי זו שפה שישמעו אותה. היא יודעת שישמעו אותה כי זו השפה של החרדה של הבית. היא, כשהייתה לוקחת מאוד מאוד ללב את המצב שלי, הייתה מתחילה לבכות, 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 עד שהייתה מגיעה לפרקוסין, נופלת, נועה, תצילי את עצמך, תעשי ככה. לא פעם ולא פעם אני איבדה הכרה בידיים שלי, שאני זאת שחולה. את מבינה? אני כבר לא יודעת מי חולה פה. את דומה לאמא שלך? אני אחרת, אני דומה לה מאוד בחיצוני, גם בפנימי, אבל אני לא אהיה כמוה. אני לעולם לא אתעייף מהילדים שלי. מה המחלה שלי? במה היא מחולה? מחלת דאגה או מחלת שליטה. יש לה מחלה, תראי, את יודעת למה אנחנו תמיד במלחמה? כי לי יש מחלה לשלוט, וגם לה יש. ושני אנשים שולטים לא יכולים לשלוט ביחד. חודש מאז שנועה חזרה מהאשפוז האחרון הביתה, מצבה שוב מדרדר, היא יורדת במשקל ומקיאה כל ארוחה. רונית מבינה שאין דרך אחרת. היא חייבת לשחרר ולתת לנועה להתמודד בכוחות עצמה. מה החלטת לעשות? לא החלטתי. לא החלטת? מה אני החלטתי, את יודעת? החלטת? מה, אבל אני שואלת, את יודעת? אני לא צריכה לדעת, עשית מה שרצית. אני שואלת, אבל אם את יודעת מה החלטתי. כן, החלטת. מה? לנתק. נועלה, אני מאוד אוהבת אותך, את יודעת. והיום אני מבינה שעם כל הרצון הטוב שלי להציל אותך מהפרעת האכילה שלך, אני לא יכולה להציל אותך, זה שלך, את צריכה לעשות את זה. אני היום מבקשת, דורשת, לא קל לי, אבל אני עומדת מאחורי הבקשה שלי. אני מבקשת שתצאי לחיים שלך. זאת אומרת, הבית פה, אני נשארת בו, אני מנהלת את הבית שלי. אני חיה פה את החיים שלי. אני לא משתתפת בסרט. להגיד לילדה שלך שהיא כל עולמך לא לחזור הביתה, זה כואב מאוד. אהבה לפעמים חונקת, אהבה לפעמים מזיקה, אבל אני לא יודעת אחרת, אני אימא כזאת. כל פעם לפני הצגה, לא משנה אם היא פעם ראשונה או לא, רסמי הלב שלי דופק. זה נורא נורא מרגש לראות את הילד שלך על הבמה, ומרגש לראות שכולם עומדים ומוחאים כפיים, ולצרוח, אני מתה לצעוק לכולם, שלי, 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 שלי. הפער בין גאווה לבושה, בין אהבה גדולה לביקורת כל כך נוקשה, מלווה את הקשר בין רוני לאליקה כבר שנים. רוני מרחבי, בת 32, עזבה כבר את בית ההורים, סיימה את בית צבי והפכה לשחקנית מצליחה. אבל הכאב הגדול סביב הגוף והמשקל, שמלווה אותה מגיל 6, לא מרפא. אני לא יודעת אם את מכירה את המחזה המקורי. במחזה המקורי, הטומבוי היא לא שמנה בכלל. היא נראית טוב, היא רזה,
וכשהבינו מה היכולות של רוני, אז שינו את הקאסט, שינו את הליהוק. במחזה המקורי זה לא טומבוי שמנה, זה טומבוי שווה. לא להיות רזה, להיות שמנה, לא לענות לסטנדרטים שאמא קבעה או שהחברה קבעה, זה כישלון, שם נכשלתי. התביישתי שיש ילדה שמנה. זה הלך והחמיר והחמיר, והבנתי שזה שאני עושה מזה אישו, אני עושה טעות. אז מה עשיתי? שתקתי, אבל השתיקה הייתה כל כך רועמת, ומה שדיבר היה עיניים. לא הייתי צריכה להגיד כלום. חשבתי לתומי שאם אני אשתוק, אני אהיה נורא בסדר. שתקתי, אבל העיניים אמרו הכל, והם היו כנראה מאוד מאוד כועסות. את עדיין פה? ריף, אתה חייב להכניס אותי לחבורה. ראית איך פוצצתי אותם? אני קילרית, אני רוצה להרביץ. זה הדרך היחידה שבגבר יקעתי. אני יכולה להיכנס לחבורה? למה שהחבורה לא תיכנס בך? זה היה בעיקר משפטים כמו, יהיה לך קשה להכיר חבר, יהיה לך קשה עם בנים, כי בנים אוהבים בחורות רזות. ששם המשפט הזה של יהיה לך קשה עם בנים, גרם לי לעשות בדיוק ההפך, זאת אומרת, להיות עם ההוא ולהיות עם ההוא ולהיות עם ההוא ולהיות עם ההוא ולעשות דברים שבהכרח לא הייתי רוצה לעשות, אבל הייתי במקום של תגידי תודה שמישהו רוצה, אז צריך להסתפק. עכשיו לא משנה שזה באוטו באיזה חניון. היא לא הבינה חלוצת. כמה זה פגע בך, את חושבת? אני לא חושבת שהיא הבינה כאלף כי היא לא ידעה. היא לא ידעה שאני עושה את זה, אני שיקרתי על ימין ועל שמאל. אני חושבת שהכאב הכי גדול היה שלא הרגשתי שאוהבים אותי כמו שאני, כי היה צריך לשנות. אני לא חושבת שגם... אני מנסה לחשוב, אני לא זוכרת אם אמא שאלה אותי פעם, טוב לך? כאילו, איך את בתוך הסיפור הזה? הייתה מלחמה. ברור שהייתה מלחמה. אני מגדירה אוכל כנשק, כי השתמשתי בזה כדי לא לתת לאמא את הסיפוק של מה שהיא רוצה. לא רציתי. זאת אומרת, יכול להיות שגם אם היו שלבים שכן רציתי בשבילי, לעשות לה דווקא לא נתן לי לעשות. אני אראה שאני עושה איך שאני רוצה. המחיר הוא שגם בגיל 32 אני עדיין שמנה. הילדים הקטנים שעושים להם דיאטה עולים יותר במשקל. אני אומרת את זה חד משמעית. אם יש לך ילד שמן, לך תתייעץ איך לעשות את העבודה מאחורי הקלעים. אל תטיל את כל האחריות על שינוי הרגלי אכילה על הילד הקטן. הורים צריכים להבין שיש להם תפקיד מאוד ברור סביב האכילה. אכילה צריכה להיות נעימה. צריך שיהיה סדר יום, מתי אוכלים, מה אוכלים. ברגע שהם זימנו את האוכל לשולחן, התפקיד של הילדים זה לאכול כמה שהם רוצים ומה שהם רוצים. זאת אומרת, בזה רגע התפקיד של ההורים נגמר. הם לא יכולים לזמן בורקס ולהגיד, את לא תאכלי בורקס. כי אם היא אומרת לה, את לא תאכלי בורקס, היא אומרת לה, את לא טובה. יש קורטונים? לא. את רוצה פירה עם ירקות? אני לא רוצה פירה עם ירקות, אני לא אוהבת את הפירה הזה. טוב, אני אוכלת, אני לא יכולה, אני... אז תאכלי. החלום שלי זה לקום יום אחד בבוקר ולשלוט במה שאני אוכלת ולא לחטות פה ושם עם פיצות וזה. זה חלום שלי, כאילו, לראות, להתנהג כמו אימא, שהיא עוברת ליד פיצה והריח לא משגע אותה. קורן בת 16, תלמידה בתיכון בגיל ההתבגרות. בבית, אמא סיגל מאוד מקפידה על תזונה ואוכל בריא. אני אוכלת כמויות קטנות, אבל אני אוכלת מה שבא לי. וזה מה שאני גם מנסה להעביר לקורן. אני מהירה לה בשביל לנסות לתקן לה את הצורת האכילה שלה, כי הצורת האכילה שלה היא מאוד לא נכונה. אבל איפה עובר הגבול הדק, שבין לדאוג להן לבין לגרום להם להרגיש רע עם עצמן?
השם שקיבלה האנורקסיה אצל בני הנוער הוא אנה. פרו-אנה הוא אתר אכזרי שמלמד את הבנות איך להיות אנורקטית. הנה, משהו כזה. אפשר למצוא בו טיפים איך להקיא, דרכים להצליח לצום, וטכניקות להרעבה עצמית. הנה זה, וואו, פאק. מה מהמם? זה מהמם. כזה את יכולה להיות. לצערי יש לי עצמות כבדות, אז לא. אבל הלוואי, באמת הלוואי. אם אני אהיה ככה... יודעת שאולי יגיע מתישהו. אולי יום אחד, מי יודע. כשהמסרים מבחוץ כל כך קשים, הבנות זקוקות למישהו שירגיע אותן. אבל איך אנחנו, בלי לשים לב, הופכות את הסיטואציות שאמורות להיות כיף יחד, לרגע הרסני וכואב. שלום. תראי, איך זה, קורן? לא אהבת? אם לוקחים אקסטרה שמאל וזה... לא, זה יבט לך את הגוף וזה סתם משמין יותר. בואי, זה אני רוצה. קורן, זה יפה, אבל זה לא יפה לך. תראה, זה מאוד מעצבן לשמוע ממישהו רזה. שלא היה לו בחיים את ההתמודדות הזאת. והיא תמיד הייתה רזה, ולא משנה מה היא אוכלת, היא תמיד נשארת רזה. מותר לאמא להיראות טוב, מותר לה להתלבש ולהיות עסוקה. כל עוד זה לא טעון בחרדה. פשוט סגנון שונה שלי ושלך, אנחנו מדברות... כן, אני באה ממקום שאני אומרת לך מה מתאים לך לגוף שלך. אם רמות החרדה שלה הן מאוד גבוהות סביב האסתטיקה, והיא מעירה לבת שלה שצריך לאכול ולא צריך לאכול. זה תגובה לא פרופורציונלית ללהיראות טוב. אולי תמדדי את כזה? לא. אני לא חושבת שהיא רוצה שאני אהיה כאילו קופי שלה, אבל היא כן לפעמים מנסה לגרור אותי למקומות שהם לא אני. כשאת שומרת את עצמך ואת אוכלת נכון, אז יש לך גוף יפה. כשאת מתחילה לזלול, אז או מתחילה להיות הבעיה. מי שנמצא סביבה וחרד סביב הנושא הזה, שאוי ואבוי תהיה שמנה, יעיר לה הערות. טוב, אז אמא, אני מביאה את זה בשמאל? לא, היא לא יפה. היא יפה. לא, היא יותר יפה. היא יפה, אני אוהבת אותה, אבל... אני צריכה לקבל את זה שהילדה שלי שונה ממני. יש לה חיים והיא תצמח והיא תהיה שונה ממני והיא נוסחה אחרת. והמקום הזה של כבוד לא יכול להיות מעמדה ביקורתית ושיפוטית. נועה, מה את רוצה, ארוחת ערב? סלט ומקושקשת. וגבינה? כן. לחמניה, את רוצה? לא. למה? לא בא לי. להיות אימא עם הפרעת אכילה זה להיות 24 שעות עם אצבע על הדופק, כאילו. במיוחד שיש לך בת. כאילו, מפחיד. לקלף לך את העגבנייה? לא. קילפתי. טלי סבח הפכה לסמל הניצחון בארץ כשהיא הצליחה להחלים מאנורקסיה קשה. אבל המאבק של טלי לא הסתיים. היום היא מתמודדת עם הפחד שגם נועה, בתה בת ה-11, תצטרך להתמודד עם המחלה. יש פחד מגיל ההתבגרות, מההשפעה של החברות עליה, מההשפעה שלי, כן. נועה, מה את רוצה במקום הלחמניה? לא בא לי כלום. אבל אני כן אוכלת לחמניה. אמרתי לך, אני רוצה רק חביתה. כאילו, לא חביתה מקושקשת. אבל למה בלי לחם? כי אני לא בא לי. מה, אני אכלתי היום לחם. לא אכלתי. היום אכלתי לחם. מה אכלת? את הלחמניה. ואיך זה? זה יפה? זה משמין? לא. את בטוחה. ב100%. אז זה יפה, זה מתאים? מאוד. כשהמפלצת הזו מתעוררת אצלי, אני ישר חושבת על נועה. ישר. גם אם לפעמים הכי בא לי יום כזה של צום. זהו, קברתי את זה כל כך עמוק. כמה זמן מאז שהוצאת את התמונות האלה פעם אחרונה? וואי, הרבה. לא יודעת, כמה שנים הם פה נראה לי. בעת שירותה הצבאי מדרדרת טלי סבח לאנורקסיה קשה. במשקל של 19 קילוגרם בלבד, היא מגיעה לבית החולים, כשהרופאים כבר מכריזים על מותה. אומללות.
הגעתי כאן לשפל. תראי את היד. איבדתי צלם אנוש. כמה את פה? מה את פה? איפה את פה? 25 קילו, לדעתי. בכוחות אדירים מצליחה טלי לפרוץ את מעגל האימים של המחלה. היא עולה יותר מ-30 קילוגרם, אבל מסביב הרופאים עדיין סקפטיים. הרופאים לא האמינו שאני אלד. הם אמרו לי חד משמעית, פגעת בנשיות, באדום זוהר, ילדים לא יהיו לך. לשנות את הסטטיסטיקה, פה כבר יש לי את נועלה. כנגד כל הסיכויים, טלי נכנסת להיריון ומביאה בת לעולם. מהיום שנועה נולדה, טלי עושה הכל כדי להבטיח שהמחלה שלה לא תעבור הלאה. הפרעת אכילה זה דבר מדבק, אבל אני יכולה להבטיח לך, אני מקווה, שלנועה זה לא יקרה. החששות הכי גדולות שלי בחיים, זה שחלילה, חלילה, חלילה, לא תגידי איזה יום שאת רוצה לעשות דיאטה. אני אוהבת אוכל. גם אני. אהבתי. גם אני לא חשבתי שזה יגיע לרמה כזאת. כן, אבל לך, כאילו, אמא שלך לא הייתה אנורקסית. היא לא סיפרה לך את כל מה שהיא עברה. את חושבת שיש לזה השפעה? ברור. אני מפחדת, מה? כולם מפחדות. אף אחד לא באמת, גם אם מישהי מתחילה דיאטה, היא לא מכוון מגיעה לאנורקסיה. זה קורה בטעות. גם אצלי זה התחיל בטעות. טעים הסלט. כן. את חושבת שאם באמת תחליטי להוריד 2-3 קילו, תהיה לך שליטה ושאני אגיד לך, נועה, די, את תעצרי? כן. את תשמחי עליי? כן. את בטוחה? לא, אף פעם לא היה לי קשה לארוז כמו עכשיו. באמת, אני לא... מאז שנועה עזבה את הבית של אימא וחזרה לחדר שלה במעונות באוניברסיטה בה היא לומדת, היא ממשיכה לרדת במשקל ומצבה הרפואי מדרדר. הבוקר היא נכנסת שוב לאשפוז בבית החולים בכדי להציל את עצמה. אבל בפעם הראשונה בחייה היא לבד, בלי אימא. אני פה בשביל נועה כל עוד יחיה, אבל לצידה, לא בתוכה ולא במקומה, לצידה. זה סוג של הבראה גם אצלי, להבין שלא הכל בידיים שלי וזה בסדר. זהו. אני לא רוצה להיפרד, אני רוצה לשחרר. זה היה מקל עלייך אם אמא בכל אופן הייתה פה היום? ברור. מה היית רוצה? גם שלחתי לה הודעה. שלחתי לה, את לא תתני לי חיבוק לפני. נסעתי לעפולה אתמול, והיא לא הייתה מסוגלת להסתכל עליי. כתבה לי, בת אהובה ויקרה שלי, בוקר קשה, כל כך מצד אחד, מלא תקווה מצד שני. הפעם את נכנסת לשם אך ורק למען עצמך. בניגוד לפעמים הקודמות בהן נכנסת למעני, הפעם זה שלך לגמרי, לטוב או לרע. ויותר מזה, הפעם זו ההזדמנות האחרונה שלך לזכות בעצמך מחדש. את יודעת שיש לך יותר מדי מה להפסיד אם חלילה לא תעמדי באשפוז. הבריאות חשובה, ולמעבר לבריאות יש לך כל כך הרבה שמחכה לך. התיאטרון, התפקידים שנועדת עבורה. את יודעת שתקבלי אותם רק אם תברי. הפחד שלי בללוות אותך שוב בפעם מי יודע כמה חזק ממני. אני כל כך אוהבת אותך, ויחד עם זאת, כעסי עלייך עצום. אני לא מצליחה לסלוח שהחזרת את עצמך לימים כל כך ארורים ושחורים. אני לא מלווה אותך פיזית, אולם ליבי איתך ואתפלל עבורך. עומדות בפני שתינו שתי ברירות בלבד, ניצחונך ואז אם ובת מאושרות בעולם, והברירה השנייה היא אבדון מוחלט.
This is why I always wonder. I'm a pond full of regrets. I always try to not remember rather than forget. People come and go and walk away, but I am not going anywhere. I am not going anywhere. אני היום מרגישה עובדתית רון, זה שיש לך את המקום של להיות השמנה המוכשרת, זה נותן לך? זה ברור. זה ברור שזה עובד לטובתי. בגלל זה באיזשהו מקום נראה לי שאת לא רוצה לשנות את המצב. שאת לא שומרת, שזה לא מעניין אותך. אני חושבת שעשיתי איזושהי החלטה שאני לא רוצה לחיות בתוך הכלא הזה של השנאה העצמית כל הזמן. אתה לא יכול לצמוח מזה שום דבר טוב. זה לא חייב להיות כזה קיצוני של שנאה עצמית, זה יכול להיות פשוט שלא נוח. ירדן, אחותה הקטנה של רוני, צלע נשית נוספת בתוך מערכת היחסים המורכבת סביב הגוף והמראה במשפחת מרחבי. הטיעון מסביב של אמא, של אבא, זה שאם היית רזה, היית מושלמת. זה הזוי שאת אומרת שלא הרגשת טובה מספיק, כי אני מהצד לא הרגשתי שאת מרגישה לא טובה מספיק אף פעם. בדבר הזה, זה היה הדבר. אני אף פעם לא הרגשתי כאילו עד היום אני חושבת שזה איך שאת גם מכירה אותי, אני אף פעם לא התהלכתי באיזושהי צורה של אני היפה בבית ואני... לא קשור אלייך, זה קשור אליהם. רוני תמיד הייתה מחוננת, ואת היית יפה, זה היה חלוקה מאוד ברורה. עובדתית זה נקודה רגישה. אני לא זוכרת מלא כל הזמן שקראתי טיפשה, טיפשה, טיפשה. לא, זה לא היה כזה. היו נקודות ספציפיות, ואני זוכרת אמיתי שאמרתי לאבא פעם אחת, אני לא מבינה למה אני צריכה להרגיש שאני טיפשה, אני לא טיפשה. הרי את היית תלמידה טובה, זה לא היה... כן, ברור. אז למה באמת תכלס? למה באמת לקחת את המקום הזה ורצית כביכול... למה בכלל היה מקום שהרגשת שאת צריכה להתנגח בו? כי אני לא הייתי שם. כי את היית יפה. כי את תפסת את המקום הזה. כי את היית מה שרצו שאני אהיה ואני לא. זה הפריע לך? ברור. כי את היית מספיק טובה. טובה יותר בעיני מי? בעיני העולם? בעיני החברה? או פשוט מספיק טובה בעיני אימא? מה אנחנו מפספסות יום-יום כשאנחנו נמצאות לצידן מבלי להקשיב להן? את בחיים לא התמודדת עם השמנה, עם הרצון לאכול. אז זה מעצבן אותי מצד אחד. אז כאילו מצד אחד כאילו של לא בשביל מה את צריכה את זה. וזה בא מאוד תוקפני, בשביל מה את צריכה את זה. זה איזשהו אינסטינקט כשאני רואה אותך, ואני כאילו, קשה לי לדעת שאת רוצה לשמור על עצמך ולאכול נכון, ומצד שני אני אחרי יומיים רואה אותך, אופס, זוללת. מה שהעיניים רואות ואוכלות. אולי לא להגיד את זה בצורה כאילו הכל כך ביקורתית והמתנשאת. אם אני כן באה וקוראת לך לעזרתי, אז זה כן. אבל לבוא ולהטיף בכל מיני מקומות שלא ביקשתי ממך, כנראה שאני לא צריכה את ההטפה הזאת. אני לא חושבת התפקיד שלך בעולם זה להטיף לי. מה? התפקיד שלך בעולם, ואם אני קוראת לך לעזרתי במקומות מסוימים, את כן העברת לי משהו, אין מה לעשות, את גידלת אותי, אבל אין מה לעשות, אני ככה. גם שאני מהירה, זה רק בא מאהבה, זה בא מרצון שתצליחי, אני חושבת שהפנטזיה שלי זה בעצם תקבלי אותי למרות אני לא חושבת שאת לא מקבלת אותי, אבל כאילו אני זאת מי שאני, את לא תצליחי לתקן אותי.
נועה כבר שבועיים באשפוז. היא מואכלת בכפייה, עולה במשקל, וסוף סוף מתחילה לאכול בעצמה. בהנחיית הצוות המקצועי, רונית לא מגיעה מדי יום כפי שעשתה בעבר. אמא כל האשפוזים הקודמים הייתה נורא בעמדת הלוחמת. כאילו הבת שלי תסיים את האשפוז, הבת שלי תיכנס לאשפוז, היא תבריא, היא תכין, היא תעשה את הכל. כאילו כל עוד היא עשתה את זה, אני לא הצלחתי לסיים אשפוז. היא בעצם נתנה לי מתנה, אמא שלי. איזו מתנה. היא נתנה לי צ'אנס לחיות, כשהיא הבינה שהיא לא יכולה להחלים במקומי. היפרדות זה בעצם סיפור שאנחנו מספרים אותו כל החיים שלנו, בקשר עם הדמויות המאוד משמעותיות. אבל לקחת צעד אחורה, ולתת לגוזל לעוף, ולתת לו לעוף וליפול, ולעוף וליפול, זה דבר שנורא קשה לעמוד בו. והרבה פעמים הורה צריך שמישהו יעזור לו לראות את הילד שלו נופל, ולהגיד לו, קח צעד אחורה, תראה אותו נופל, הוא יקום, הוא יהיה בסדר. זה לא תמיד פשוט, במיוחד כשיש לנו ילדים מאוד מאוד רגישים ועדינים. יש לנו צורך מאוד חזק לגונן עליהם. מאז גיל 6, רוני ואליקה נמצאות בדיאלוג סוער סביב האכילה וההשמנה של רוני. בשנים האחרונות הן מעדיפות לשתוק. מה ניש? אבל רוני לא מוכנה לוותר. אולי כי היום היא כבר חזקה יותר לשאול שאלה שלא העזה לשאול את אמא מעולם. למה? נעשן כאילו? אני מכירה אותך, את תצטרכי סיגריה, לא? גם את. תביא זה, בוא נפתח רק שלא הבית לא יסריח. איך את חופשה להיות עם שיער קצוץ בלונדיני? כמו אמא מרחבי לפני 15 שנה. 15. תמיד חלמתי שיהיה לי שיער בלונדיני ארוך כמוכן. סתם, אז למה לא היה לך? אין לי מושג. אני זוכרת שתמיד הם רצו שאני אזיז את השיער מהעיניים כדי שיראו את הפנים היפות שלי. נו, בסדר, זה כמו שגם אני אומרת לך לאסוף את השיער. נכון. זה מטריף אותי שסבתא לפעמים יכולה להיתקע על למה את לובשת את זה, למה את הולכת עם השיער ככה. זה מטריף אותי, כי אני כל הזמן מרגישה תחת ביקורת שלה. למה את עם השיער על העיניים? כזה. זה כאילו בגלל איך שהיא אומרת לך את זה? נראה לי שכן. ואני מבינה למה לקחת, ואני עכשיו, כשאנחנו מדברות, אני מבינה כל פעם את הטירוף שהייתי מקבלת למה את לא אומרת לי כמה אני נהדרת? למה אמא שלי לא אומרת לי כמה אני נהדרת? ואני אמרתי לך כמה את נהדרת. זה בדיוק היה כל הזמן כאילו, אז למה זה לא נהדרת? נקודה. למה זה נהדרת? אבל. כי את בן אדם באמת נדיר. יש בך מכלול עצום של תכונות שאין להרבה אנשים. ומה לעשות, רון? שנושא השומן, הוא עושה את זה פחות מושלם. בעינייך. חד משמעית בעיניי. כי יכול להיות שמישהו מסתכל ואומר, לדעתי היא מושלמת ככה. אם היית רזה, נו. אין כמעט אנשים שהיו יכולים לגרד לך את קצה הציפורן. למה? אבל את חושבת שזה פקטור, זה בדיוק העניין. כי רוני, זה התחסדות להגיד, זה לא אישו. זה אישו. אני אומרת שזה חבל לי שאת עדיין מסתכלת לזה ככה. שאת עדיין חושבת שזה בעיה, שאת עדיין חושבת שיותר קשה לי עם גברים בגלל זה, שהמון דברים. כאילו את עדיין חושבת כל הזמן שזה מכשול, שאני כל הזמן רק מוכיחה שזה לא. את לא יכולה לראות מעבר זה. את שמחה להיות שמנה. אני אוהבת את עצמי. מעולה. כן. אז מעולה. יש ימים שכן, ויש ימים שאני שונאת את עצמי. גם לי יש ימים שאני שונאת את עצמי. בדיוק. זאת אומרת, איפה את באמת מרגישה שזה מפריע לך? תראי, בחיים לא היית דחויה, בחיים לא אמרו לך יש שמנה. נכון. היית מלכת הכיתה, את מלאת חברים. אז בשבילי, באמת? כן. זה בדיוק מה שאמרתי, למה אני הרגשתי איפשהו שזה לא מספיק, שזה לא מספיק טוב. בחיים לא, תמיד הייתי מספיק טובה. בכל מקום. רק פה לא. רק פה. אז
הסיפור שלא לא מספיק טובה, הוא מוכר לי, ורק באמת, רוני, שזה מטורף, שעכשיו אני מחודדת במה שאת אומרת לי, כי אף פעם לא לקחתי את זה למקום של איך אני מרגישה במקום הזה. והחוויה הזאת של... להרגיש לא מספיק טובה, היא לא חוויה כיפית. באמת שלא. חרה לי לדעת שאת משקפת לי משהו שנורא כואב לשמוע, שמעציב אותי, כי אני מכירה את התחושה, אגב, ממקום אחר. מאיזה מקום? אני לא חשבתי שאף פעם אמא שלי חשבה שאני הכי טובה בעולם. ולא התחברתי לזה בכלל, כי זה לא התעסק בשומן, זה התעסק בדברים אחרים. אבל החוויה של אני לא מספיק טובה היא נוראית. כן? אולי אם נקבל את עצמנו כאימהות טובות מספיק, ונבין שגם אנחנו נפגענו, גם הן יוכלו להרגיש טוב עם עצמן. הערב, טלי מחליטה להפסיק להסתיר, להפסיק לנסות להיות האמא המושלמת. היא מחליטה לחשוף את נועה בפעם הראשונה, לאותן תמונות שהיו קבורות עמוק מימי המחלה. אוקיי. אני רוצה לראות לך משהו. רציתי להרתיע אותה, שתפחד. שתראה איזה מפלצת הייתה גרה אצלי בגוף. זאת אני. פה שנולדת. פיתמתי אותך. עכשיו, תקשיבי. אמא. מה זה? תראי את היד שלך. כן. ככה הייתי... תראי את הזה שלך פה, ואת הזה פה. תראי את הרגליים. היא מלא. את לא נבהלת? כשראית את עצמך מול המראה, לא אמרת שאת רזה מדי? לא יודעת. חיים שלי. למה את בוכה? זה עצוב לי. אבל אני כבר לא. כן, אבל עצוב לי שהיית שם. מאוד פחדתי שתראי את התמונות האלה. למה? חשבתי שאם תראי את התמונות האלה, תגידי, מה, ככה אמא שלי הייתה? ממש לא, מה? אמא. את בחיים לא תעשי דיאטה, נכון? לא. מבטיחה? כן. לפני 3 חודשים סגרה רונית את דלת הבית בפני נועה ופתחה לה דרך להחלים בעצמה. אחרי יותר מחודש שלא התראו, רונית מגיעה לבית החולים לפגוש אותה בחופשה ראשונה. יפה שלי! זה יפה ילדה שלי! חיים שלי מה? חיים שלי מה? אוס מלכה! אמא. אני חושבת שאמרתי לא אחת שאני מצטערת. אפילו ביקשתי ממך סליחה, אבל הפעם אני באמת מתכוונת לכך. אני מצטערת שצמתי, שהכיתי, סליחה שעשיתי לך את המוות, שגרמתי לך להזיל דמעות. אמא, אני כל כך מצטערת, אני לא התכוונתי. זה היה חזק ממני. אל תבטחי עליי. אל תיכנעי.
אל תתעייפי ממני. אני לא מתווה אבוד. אני עוד אנצח. יפה שלי. יפה שלי. אני צוחקת ובוכה, אני נושמת לרווחה, והקרירות המלוכה רומזת לי אישרי לא כאורחת. הבט בי אל תירא, זה החיבור, זו הבחירה, זה המקום, זו הזירה. אולי הדרך למנוע מהבנות שלנו כאב גדול מול הגוף שלהן והערך העצמי שלהן היא להבין ממה אנחנו חרדות ולעצור את העברה הזו מדור לדור. לקבל את התפקיד שלנו כמרגיעות, כמעצימות, ולהפסיק לנסות לשנות אותן ולהפוך אותן לדומות לנו, כי הן טובות מספיק, טובות בזכות עצמן. בראבו! אין יותר טוב מזה, כאילו. את יודעת שיש לך יותר מדי מה להפסיד אם חלילה לא תעמדי באשפוז. התפקידים שנועדת עבורם. ואת יודעת שתקבלי אותם רק אם תברי. הפחד שלי בללוות אותך שוב בפעם מי יודע כמה חזק ממני. אם היית רזה, נו. אין כמעט אנשים שהיו יכולים לגרד לך את קצה הציפורת. למה? אבל את חושבת שזה פקטור, זה בדיוק העניין. כי רוני, זה התחסדות להגיד, זה לא אישו. זה אישו. אם היית רזה, נו. אין כמעט אנשים שהיו יכולים לגרד לך את קצה הציפורת. למה? אבל את חושבת שזה פקטור, זה בדיוק העניין. כי רוני, זה התחסדות להגיד, זה לא אישו. זה אישו. יפה שלי. זה יפה ילדה שלי. חיים שלי מה? חיים שלי מה? איזה מלכה. מי מלכה שלי? מי מלכה?